האם את נאלצת לצרט את הקניות שלך במשפט זה היה במבצע? האם בן זוגך עובר על חשבון כרטיס האשראי שלך ודורש הסברים? האם הוא זה שמקבל כל החלטה קשורה בהשקעות פיננסיות או נדל"ן במשפחה? אם אני אתקן על כל התשובות האלה, את ככל הנראה סובלת מאלימות כלכלית. אנחנו רוצים לומר שלום ליועצת הפיננסית רינת מעוז באולפנינו בתל אביב. שלום רינת. שלום וברכה. איפה עובר הגבול למעשה בין שאלה לגיטימית של בן זוגי, האם למה הייתי צריכה לקנות את החולצה הזאת או את המתנה הזאת לילד, לבין באמת אלימות כלכלית? זה נושא מאוד רגיש כשמדובר על אלימות כלכלית, כי נשים בדרך כלל מתביישות להודות בזה. הן לא משתפות את הסביבה, וזה משהו שהן סופגות יום ויום. אלימות כלכלית בעצם מתחילה בפועל כשלוקחים לך את החופש שלך, כשמגבילים אותך. עכשיו, אם מדובר על זוג שחוסך ביחד לצורך מטרה משותפת, אז זה בסדר וזה מקובל. אבל אם מדובר על מצבים כמו נשים שאני פוגשת, שצריכות לתת הסבר ותירוצים על כל קנייה שלהם, שעוברים להם על הוויזה, שכל החלטה פיננסית למעשה בבית, בין אם זה כמה כסף נוציא על מתנה משותפת או על אירוע, לאן אנחנו ניסע לחול או איזה רכב נקנה, וכל החלטה פיננסית משותפת היא למעשה אך ורק של הגבר, ותמיד ידו היא זו העליונה. במקרה של כספים, אז אנחנו כבר כן מדברים על אלימות כלכלית. כלומר, זה די ברור, פשוט לא מודים בזה ברוב הזמנים. זאת אומרת שזה לא רק בא לידי ביטוי בהשקעות פיננסיות או ברכישת בית זה או אחר, אלא גם בדברים היומיומיים, כמו שאת אומרת, לבדוק את כרטיס האשראי, את פירוט כרטיס האשראי. בדיוק. זה בא לידי ביטוי בהרבה מאוד תחומים. לדוגמה, אם אנחנו מדברים על ייעוץ השקעות, כמה פעמים אישה יושבת ליד גבר מול יועץ ההשקעות, והיועץ עצמו מסתכל רק על הגבר. עכשיו, נכון, כן, אבל בואי נדע על האמת, וסליחה עכשיו מכל הפמיניסטיות, יש הרבה מאוד נשים שגם לא ממש בקיאות במספרים ובנתונים. נכון, הן לא בקיאות והרבה פעמים גם לא רוצות להיכנס לתחום הכספים, כי זה נוח להם שלפחות בתחום הזה הגבר הוא זה שמנהל את הכספים. אבל צריך להבין שיש מחיר לעצימת העיניים הזה, לעצימת העיניים, ובכלל, אני קוראת לזה סוג של גמבורות פיננסית, לא מתוך מקום חלילה של ביקורת, אבל אני רואה הרבה מאוד נשים שלמעשה עוצמות את העיניים שלהם, לא מטפלות בכספים שלהם, ואז כשיש איזשהו משבר בזוגיות, או כשהיא רוצה להפוך מלהיות שכירה לעצמאית, אז זה צריכה את האישור של בן הזוג. עכשיו, מאוד חשוב לי לומר לאותן נשים, איך הן בכלל יכולות לצאת מזה? בדיוק, מאיפה מה להתחיל? הפתרון? תראי, יש כמה פתרונות. הדבר הראשון זה באמת המודעות. בלי לדעת ובלי להודות, אפילו בינך לבין עצמך שזה באמת קורה לך, ובאמת איפשהו איבדת את השליטה ונתת יותר מדי כוח בחיים הפיננסיים שלך לבן הזוג, מעבר למודעות עצמה יש באמת צעדים פרקטיים שאפשר לעשות. דבר ראשון זה להיות ערה לסביבה הכלכלית שלך, לבדוק מה קורה בחשבון הבנק שלך, כמה כספים יש לכם בהשקעות, כמה כספים יש לכם בביטוח מנהלים, בקרן הפנסיה, בקופת הגמל, בקרן ההשתלמות. הרי כשאתם חיים ביחד, מחצית מהכספים האלו הם שלך. מעבר לזה, אישה כשיש לה מקצוע ויש לה מקום עבודה, משרה מלאה או חלקית, גם לך חוסכים לפנסיה. בואי תבררי גם מה מגיע לך, מה הכספים שנחסכו לך שם. עכשיו, ברגע שאישה מתחילה לעשות את אותם צעדים, לנהל משא ומתן על העמלות, לראות מה הזכויות שלה בכלל, מה הם סך הכל הנכסים הנזילים, הכספים הנזילים שיש לה, אז למעשה היא מתחילה לקבל היא לוקחת את המושכות לידיים שלה, היא מתחילה לקבל איזושהי שליטה על הכספים שלה. עכשיו, זה לא דבר שכל כך קל לעשות אותו. אני מכירה הרבה מאוד נשים שלוקח להם 10 שנים, 20 שנה, להתבשל, לידי מוכנות, באמת לעשות את הדברים האלה. אז את אומרת ללמוד ולא לעצום עיניים, אלא כן להיות מעורבים, לפחות ללמוד על הכספים שיש לנו. אנחנו חייבים לסיים במשפט. האם יש גם מקרים הפוכים שיש על אלימות כלכלית של נשים כלפי גברים? כן, זה קיים קצת פחות, אני חייבת להודות. אני לעתים רואה זוגות שבאמת הגבר אין לו יותר מדי סי, מה שהאישה רוצה זה מה שעושים בסופו של דבר. אם היא רוצה לעבור לדירה גדולה יותר אז נעבור לשם. אם היא רוצה להוציא את קרן ההשתלמות כי היא רוצה רכב חדש, אז זה גם מה שקורה. אז זה מה שהאישה קובעת. אז אוקיי, אז יש גם מקרים הפוכים. אני רוצה רק אם אפשר עוד משפט אחד. אנחנו חייבים לסיים, רינת, אני מתנצלת. אנחנו נרחיב על כך בהזדמנות אחרת. רינת מעוז, תודה רבה לך שהיית איתנו. למקומות, היכון, צא, ממש ככה. בלק פריידי, יום שישי השחור, יתחיל מחר, ככה הוא מכונה